שלום אריאל, היי, זה יריב מרבנים למען זכויות האדם, מה שלומך? אחלה. קבל סקופ, אני רוצה לעזוב את הארגון בעקבות הכתבה שלך. אתה כותב שגילית בעצם שהארגון שלנו מעודד עימותים בין המתיישבים לפלסטינים. אני מניח שיש לך ראיות, ואם יש לך, אני לא רוצה להיות בארגון כזה. אז אני אשמח שתשלח לי את הראיות למה שכתבת. אוקיי. כן? אז מתי אתה שולח? מה אתה רוצה, ידידי? אני רוצה לדעת איפה הראיות שיש לך למה שכתבת. אני לא רוצה לעבוד בארגון כזה. אתה אומר משהו, אתה כתב רציני. אני מניח שיש לך ראיות למה שכתבת. לא, בוא תביא לי את הראיות. אתה אומר שכתבת משהו, יש לך סימוכין לזה, לא? אתה יכול לעמוד מאחורי זה, נכון? טוב. כן או לא? אני לא יודע. אתה כתב רציני, יש לך סימוכין למה שאתה אומר? אני לא כתב. לא, אז בוא תגיד לי, על סמך מה אתה אומר את זה? אתה כותב משהו, בוא תגיד לי על סמך מה. אין לי, אני לא כתב רציני. אין לך. אני מבין שאין לך. לא, אז בוא תגיד לי, תגיד לי על סמך מה כתבת את זה, אין בעיה. אני לא אומר שאתה ממציא, חלילה. אני לא אומר שאתה ממציא, בוא תגיד לי על סמך מה. אתה רוצה עוד משהו, ידידי? אני רוצה את הראיות. טוב, טוב. אני מבין שאין לך. טוב, יאללה, תודה. להתראות. תודה.